אחד הדברים הכי חשובים בעניין המשפט זה השטר. משום שכשאנחנו מדברים בענייני מקח וממכר, או שכירות, או עובד ומעביד, אז תמיד אנחנו הולכים ומסתכלים מה כתוב בחוזה. הבעיה שהרבה מאוד מהאנשים באים ואומרים חוזה חוזה, אבל אנחנו לא קראנו מה כתוב שם. זאת אומרת, אנחנו לא בקיאים מספיק באותיות הקטנות ובסעיפים שלמטה. מישהו ממכם פעם קרא את כל הסעיפים של החברות פלאפונים שעליו הוא חתום? אולי יש מישהו שעשה את זה, אבל כאילו זה לא, רוב האנשים לא קוראים. מתי בן אדם יכול להשתחרר מהחתימה שעליה הוא חתם? חבר'ה, זה לא פשוט. כי מצד אחד, אנחנו יודעים שאנשים לא כל כך מתייחסים לכל הסעיפים הקטנים, הם לא משפטנים. מצד שני, אם אנחנו נתייחס לשטר כדבר מזולזל, וגם אחרי שאתה חתמת אתה לא מחויב, אז אין לדבר סוף, אז אין שום דבר שסוגר דברים. גמרנו. גם השטר הוא כבר לא משהו מוחלט. ואם אנחנו נבוא ונגיד שגם חוזה זה שום דבר, אז הפכנו להיות ערבים. כי מה ההבדל בין הערבים לבין דתות, אני יודע, האסלאם? אצלהם כל דבר שהוא חלוט וסגור הוא לא מוחלט. הם אוהבים דברים פתוחים, לא אוהבים שאתה סוגר אותם בחוזה. לכן היהודים אף פעם לא יצליחו לעשות איתם חוזה שלום, משום שחוזה וערבי זה שני דברים שהם סותרים אחד לשני. אז מצד אחד, אם אנחנו נבוא ונעשה שכאילו החוזה הוא שום דבר, אנחנו מאבדים את האפקט. ומצד שני, אני רואה מישהו ביציע מחייך. אתה עובד עם החבר'ה. יש פה חבר'ה, יש פה מסנדים, חבל על הזמן. טוב, נדבר על זה אחר כך, עוד רגע. אז נשאל את השאלה באמת, עד כמה אנחנו מייחסים, כמו שאומרים, לשטר חשיבות, ובאיזה מקרים יש פתחי מילות בתוך הנושא הזה? זה נושא, הייתי אומר, חשוב, כבד. בשולחן ערוך מתייחס לנושא של החוזה בכמה היבטים. במקום, הייתי אומר, הראשון, בחושן משפט בסימן ממהי בסעיף ג' הוא כותב שהאדם שחתם על שטר בכתב ידו, אבל כתב היד היה בשפה שהוא לא מכיר, היה בשפה זרה. אף על פי כן, אנחנו אומרים שהוא חייב. ואפילו אם הוא יביא עדים שהוא לא קרא את השטר, יש עדים שהוא חתם בלי לקרוא, זאת אומרת שהוא לא יודע על מה הוא חתם. ולא רק שהוא לא קורא, הוא מביא עדים שהוא לא מבין את השפה, אלא שגם עדים שלא יקריאו אחרים לפניו את העניין. זאת אומרת שבשום פנים ואופן הוא לא ידע, ואף על פי כן הוא יהיה חייב, ומקור הדברים זה ברמב"ן, והרמב"ן מסביר את הסיבה מדוע זה ככה. הוא אומר שעצם זה שאתה חתמת על דבר, אתה בעצם באת ואמרת, אני מקבל על עצמי מה שהם אומרים. אני מקבל על עצמי מה שאחרים אומרים. אני אסביר. זה שבן אדם בא ואומר לי, אני לא הבנתי, אני לא חייב להאמין לו. אבל אם זה יהיה למשל דבר שיש לי עדים שהוא לא חתם, או שזה דבר שרוב בני האדם לא קוראים אותו, כמו שאמרתי לכם קודם על החברות של פלאפון וסלקום וכל אלה, שרוב האנשים לא קוראים, אף על פי כן אנחנו נגיד עצם זה שאתה הסכמת לחתום, אתה בעצם הודעת בחתימה שלך שאתה מסכים. הרעיון הזה מופיע בשולחן ערוך פעם נוספת, לא רק בסימן מ"ה, אלא גם בסימן סמך ח' ברמו, מופיע גם כן. ומופיע גם כן עוד בסימן סמך א' בנוגע לכתובה, ופה זה מעניין. בכתובה, ברמה העקרונית, גם אנחנו רואים את זה בחתונה, שלא צריכים את החתימה של החתן, עושים איתו קניין, ויש עדים שרואים שהוא עשה קניין, זה שמחתימים את החתן בסוף, זה כמו שאומרים מאי חטאיסה, זה לא חובה. העדים חותמים שאנחנו ראינו שהוא באמת קיבל קניין. וזה באמת מחייב כאילו הוא חתם חוץ משתי נקודות.
הייתי אומר. הרעיון של ההבדל בין אם אתה חתמת בידיים, בהלכה, לבין אם עדים מודיעים שאתה קיבלת קניין, שאם אתה חתמת אפשר ללמוד אפילו דקדוקים צדדיים מתוך השטר ולחייב אותך עליהם. למשל, אם בשטר הזה כתוב על שדה מסוימת שאתה מכרת, שהיא נמצאת ליד שדה של פלוני, כותבים את המיצרים שלה, אז מציינים שהיא ליד השדה של פלוני. ואחר כך מתברר שאתה בעצם טוען שהשדה הזאת שליד השדה שלך היא גם כן שלך. אבל אתה בעצם כתבת שכתבת את המיצרים של פלונים. אז האם אפשר ללמוד מזה שאתה כתבת את זה, שבאמת אתה סבור, אתה באמת מסכים שזה שדה של פלוני ולא שלך? האם אפשר? כן, אז אם אתה חתמת זה מהווה, זה אומר משהו. זה מחייב אותך. אבל אם זה יהיה שטר של מכר שרק חתומים עליו עדים והמעידים שאתה עשית קניין, אז פה דברים צדדיים שאינם ישירים אל השטר עצמו, לא, יגידו שלא לא דייקו, או שאתה לא דייקת, או שאתה לא נכנסת לעניין מספיק. ואני אתן דוגמה שהמערי הלוי נותן. היה בן אדם שאימא שלו מכרה בשבילו את השדה, בשליחותו. והיה בן אדם שקנה את השדה, אבל כדי להגיע לשדה הוא צריך דרך. וגם השדות שמסביב הם היו השדות של המוכר. עכשיו, האמא כאילו הכניסה סעיף שאני נותנת גם דרך, השדה מחורם, אני נותנת גם דרך, והוא חלק, אומר, אני לא התכוונתי לתת לו דרך, אם הוא רוצה דרך שיקנה דרך, זה לא קשור. ופה אמרו שמכיוון שמי שעשה את המחירה בפועל זה הייתה האמא ולא הוא, אז השדה מחורה. אבל לבוא ולהגיד שגם הדרך מחורה, זה הוא לא ירד לפרטים. זאת אומרת, הדברים היותר צדדיים בשטר הוא יכול להתעמת עליהם כאשר לא הוא חתם. אבל כאשר, אם היא חתמה בשבילו, או שהיו עדים שחתמו, אבל בדבר כזה שאתה חתמת ואתה התחייבת ב-100%, אז אנחנו יכולים ללמוד עליך גם כן דברים צדדיים. אז זה איזשהו בסיס ראשוני לכל העניין. וכאן אנחנו עומדים בעצם בשאלה, מעשה שהיה, וכל המקרים שאני הולך לתת עכשיו, ומעשים שהיו, והם, איך אומרים, איכשהו יגרמו לנו איזשהו ויסות להבין מה קורה כאן. תארו לעצמכם, ואני אומר שדברים כאלה גם ראיתי בעיניי, שני אנשים, נגיד שותפים, או קונה ומוכר, או איזה סיטואציה שאתם תדמיינו שהם היו צריכים לעשות שטר ביחד. והאנשים הללו סיכמו ביניהם בעל פה דבר מסוים ברור. מיד אחרי שהם סיכמו ביניהם, הוציא אחד הצדדים שטר, כתב מה שכתב, שירבט מה ששירבט, ונתן לזולת לחתום. אחרי שעובר זמן ומתגלעות מחלוקות, מסתכל האדם שחתם בשטר ואומר, תשמע, זה לא מה שדיברנו. סליחה, זה לא מה שדיברנו. והוא מתחיל להתווכח שזה לא מה שדיברנו. בוא נגיד לצורך הדוגמה, בימים שלנו, יש לו אפילו הקלטה, יש לו אפילו הסרטה עם הפלאפון שהוא עשה מה שהם דיברו דקה לפני, ואחר כך רואים איך הם ניגשים לחתום. סתם לצורך הדוגמה, נעשה את זה חי כזה. דיברנו X. בפועל כתוב משהו אחר. מי חתום? אני חתום. אבל דיברנו עד עכשיו משהו ברור ואתה פתאום, אז למה לא קראת? אז מצד אחד אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, תראה, הרמב"ן שהוא אהבי כל הנושא הזה, הוא בתשובה שלו מדבר על בן אדם שהפקיד שטר של גט בידיים של שליש, והשליש אומר, הוא לא נתן לי את זה לשמירה, אלא הוא נתן לי את זה כשליח לתת את זה לאישה. והוא נתן את זה לאישה. ועכשיו השאלה האם האישה הזאת מגורשת או לא, אז אומר הרמב"ן, כיוון שהשליש היה יכול בלאו הכי לתת לה את הגט, אז אנחנו כבר נאמין למה שהוא אומר. אתה סמכת עליו? אתה הפקד את הגט בידיים שלו? אז מה שהוא אומר מקובל. אז אני יכול לבוא ולהגיד גם כן בסיפור הזה, אתה חתמת? אתה הסכמת שאני זה ששרבטתי את השטר, אתה לא קראת? שמחת עליי. מצד אחד אפשר לומר ככה, אבל מצד שני יש מקום לבוא ולומר, תשמע, בני אדם, שאני הייתי בטוח ב-100% שמה שאנחנו דיברנו זה מה שיהיה מונח כמו שאומרים בשטר, עבדת עליי. אז נכון, לא קראתי, נכון, אבל זה לא מהווה מן הסכמה, כמו שעליה מדבר הרמב"ן, הסכמה פנימית, אני נותן
את הסמכות לך, ואני מסכים לחייב את עצמי גם בדברים שלא, כי דיברנו על זה קודם. אני אתן לזה איזושהי המחשה שדיברו עליה הפוסקים, כשבני אדם הולכים לעשות דין ודברים ביניהם, אצל בורר או אצל מגשר, והם חותמים שטר בוררות, נגיד לצורך העניין. שטרות הבוררות היום בבתי הדין, יש להם סטנדרט פחות או יותר זהה. תאר לעצמך שהיה דיין או בית דין מסוים שהם יצרו שטר בוררות דרכוני. מה זה שטר בוררות דרכוני? כאילו שסוגר אותך מכל פינה. אנחנו יכולים להחליט מה לעשות, ואתה לא יכול להתלונן, ואתה לא יכול להרער, ומה שאנחנו מחליטים, בין אם זה צודק, בין אם זה לא צודק, בין אם זה... כל מיני דברים כאילו עזועים הם החתימו, ובן אדם כשהוא מקבל את השטר בוררות עם הרבה סעיפים, אז הוא אומר, אני סומך על הסטנדרט. ובפועל החתימו אותו על שטר כזה שבאמת לא, לא, לא אגון מבחינת מה שמקובל. אז השאלה הזאת נשאלה את בעל המשנה הלכות, פוסק חשוב בארצות הברית, והוא טען שכיוון שהנורמה זה משהו מסוים, וכיוון שהם שינו מהנורמה, אז הוא יכול לבוא ולומר, אני לא באמת הבנתי שאתם שיניתם, לא קראתי את כל הסעיפים, כי זה דבר שהוא קשור לנורמטיביות מסוימת. אז הטענה שלא תתקבל, זה הטענה. אני בא ואני אומר שהמקרה שלנו, כשאנחנו דיברנו בעל פה, זה עוד יותר גרוע. אם מוכח, נניח ואני אוכיח עם עדים, שמיד אחרי שאנחנו סיכמנו ואמרנו כן, כן, על דבר מסוים, אתה כתבת משהו אחר והחתמת אותי בלי שאני שמתי לב, יש מקום לבוא ולומר שלא על זה אני התכוונתי, לא על זה אני לקחתי. סתם, לסבר את האוזן, הכרתי יהודי ניצול שואה בארצות הברית, שהוא, השם עזר לו והוא פתח עסק והוא הצליח, היה לו עסק רשת חנויות של מוצרי חשמל ואלקטרוניקה בשנים עברו. ומה שקרה זה שהעסק שלו נפל, תשמעו על רקע מה. העסק שלו התמוטט לחלוטין אחרי שבאו אנשים ולקחו במסעיות סחורה, שני שותפים, הם היו נוכלים. וכשהם באו לשלם לו, אז הם ידעו, הם עשו עליו מעקבים, הם שלחו בלשים קודם, שהסדר שלו, מכיוון שהוא היה גר באזור של, שההבטחה לא הייתה יותר מדי, והיו נכנסים כל מיני טיפוסים מפוקפקים, והוא פחד משוד ומכל מיני דברים כאלה, אז היה לו סדר שכל כסף שמיד הוא מקבל, מיד נכנס לתוך כספת. היה כספת משוריינת ליד הקופה, מיד הכל נכנס לשם כדי שלא יהיה פה בעיות. והכספת הייתה עם חברת שמירה, ומי שמנסה לפרוץ אותה מיד יש, זה ככה זה היה. מה הם עשו? הם באו עם כסף, באמת, אחד השותפים בא, הציב את כל ה, הייתי אומר, מאות אלפי דולרים סחורה שהם לקחו, והם סופרים לו את הכסף, ואומר לו השותף, אחרי שהוא ספר לו את הכסף, אני למען ההגינות, אני רוצה שהשותף שלי יראה איך שאני משלם לך, הוא עמד בחוץ עם המסעית. אז הוא קורא לשותף שלו, אחרי שהם ספרו ביניהם את הכסף, סוגר אותו בתוך מעטפה, אומר, רגע, רגע, אני מיד נותן לך את המעטפה, אבל שהוא יראה איך שאני נותן לך את המעטפה, כאילו אמינות. והוא לא שם לב, והחליף לו מעטפה ממש דומה באותו עובי, אבל מלאת ניירות. ואז הוא לוקח את המעטפה ומשלשל אותה ישר לתוך הזה, ולא עולה על זה עד סוף היום, שאז פותחים את הכספת ומעבירים את הכסף לבנק, יוצא בזה, והוא הפסיד, כיוון שהוא עצמו לקח סחורה במה שנקרא בהקפה, ועכשיו הם לקחו וגנבו ולא היה לו מה לעשות. אז הנה לך דוגמה שבאמת יכול להיות, מדברים משהו עד הרגע האחרון, בסוף עושים לי משהו אחר, מפילים אותי בפח, אני אפילו לא שמתי לב. אז לכן אני חושב שזה נכון שבן אדם חתם על שטר, חתם על שטר, זה נכון, אבל אני עדיין סבור שיהיה מקרה יוצא דופן אם זה הוכח שהסיכום בינינו בעל פה היה אחר ואתה החתמת, אז יש מקום לבוא ולומר שהשטר לא ייחשב שטר, זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה שהיא לא כל כך דומה לגוף העניין, אבל זה מעשה שהיה, מעשה שהיה בירושלים, חנות שעמדה להשכרה, אבל מאחורי הקלעים, מי שידע, החנות הזאת הייתה עם צו הריסה. עכשיו, כמו שאתם יודעים, צו הריסה זה דבר שלפעמים יכול להתגלגל שבועות, ימים ולפעמים שנים גם כן. אין לי זמן, לא פה, דחיית, בית משפט, עוד פעם. בעל החנות, הזכיר את החנות, והוא בא ואומר, הוא הכין חוזה מראש, שהחוזה הזה מראש היה בו סעיף שהוא לא מקובל, היה שם כתוב, הסוחר
מצהיר בחתימת ידו שהוא בדק את כל השיבודים שיש על החנות ואת כל הניירת ואת כל מה שזה ואת כל הפרטים המשפטיים שלה וכולו וכולו, וקיבל על עצמו ואין לו שום תלונות על הבעל הבית וכולו. הוא סידר את זה עם עורך דין שזה יהיה סגור מכל הכיוונים, שאף אחד לא יכול לבוא אליו בשום טענה שהוא. טוב, אחרי 3 חודשים סוחר כבר הכניס ביגוד, זה היה חנות בגדים, הוא הכניס ביגוד והחנות מתחילה לפעול וכולו, ואז הוא מקבל פתאום פתק מהעירייה, צו הריסה, ואז מתברר לו כאילו כל העניין, ואז הוא עוצר את הצ'קים שלו ואומר, אני לא מוכן לשלם לך, אני לא שכרתי חנות כדי שיבואו אליי אחרי 7 חודשים, אחרי שנה, ויסלקו אותי מפה בגלל צו הריסה, אני שכרתי חנות. מה עונה לו החבר שלו? החבר שלו אומר לו, תראה, תגיד לי, יש מצב שבני אדם מזכירים חנויות לשנה? יש דבר כזה, יכול להיות. אני מבין שאתה התכוונת ליותר, אבל החוזה בינינו לשנה. עד שנה, אחריות עליי, מה זה משנה? אנחנו נגלגל את זה. אבל לא, אני לא מוכן לשלם לך. אומר, אבל אתה חתמת על זה שאתה קיבלת על עצמך. אומר, אני לא בדקתי שום דבר. מה אתה רוצה ממני? אם הייתי בודק, לא הייתי נכנס בכלל לחנות שלך. לא הייתי נכנס לסיפור כזה. האם אנחנו נקבל את הטענה הזאת? פה לא נקבל את הטענה הזאת. חתמת? שמחת שהכל בסדר? יכלת לבדוק? יש אנשים שסוחרים, יש מצב שבן אדם סוחר לשנה, אז אתה לא תוכל לבוא בטענות. זה לא עומדנה דמוכח, במקרה הזה אני מציב את הקצה השני, זה לא עומדנה דמוכח שאנשים על מקרה כזה לא היו סוחרים. זה לא ברור ב-100%. כיוון שזה לא ברור ב-100%, אז אני יכול, זה רמאות מסוימת, זה חוסר, איך אומרים, זה נבל ברשות התורה, אבל כאילו זה אי אפשר, כמו שאומרים, לבוא אליו בטענות. דרך אגב, גם מבחינה משפטית, מה שנקרא הרכאות, גם כן אי אפשר לבוא אליו בטענות, אז זה לא אדם ישר, אבל אי אפשר לבוא ולבטל את החוזה בגלל זה. זה דוגמה בצד השני. אז מה זה נקרא בהלכה עומדנה דמוכח? אז יש לנו דוגמה שהגמרא במסכת כתובות בדף ע"ח מספרת מעשה באישה שהיא רצתה להתחתן. מצד שני, נישואים שניים, אתם יודעים, זה כבר עסק. אז כל אחד בא מבוסס, כל אחד יש לו את הנכסים שלו, היום עושים הסכמי ממון. אבל היא, לא היה לה אפשרות לעשות הסכם ממון. אז היא רוצה לגרום שבעלה השני לא יקבל את הנכסים. אז היא מתחילה לחשוב איך היא עושה את זה. אז באותם הימים, איך היא עשתה את זה? היא נתנה את כל הרכוש שלה בשטר לבת שלה, והיא התחתנה. עכשיו רצתה השגחה, והיא התגרשה גם מהבעל הזה. עכשיו, ברגע שהיא התגרשה ממנו, היא רצתה לחזור לנכסים שלה, אבל כנראה שאיך אומרים, אישה ברת מזל, כמו שאומרים, אז הבת שלה מוציאה את השטר, היא אומרת, הכל שלי, איך אומרים, שלי הכל, מה זאת אומרת, למה אני אתן לך, זה כתבת, אתה בדעת צלולה נתת לי את זה. אז האמא תבעה אותה לדין תורה אצל רב נחמן. רב נחמן מקבל אותם, והבת ככה מוציאה ככה עם כל הביטחון, מוציאה את השטר, רב נחמן לוקח את השטר בידיים, וקורע אותו לנגד עיניה. אומר רב נחמן, דבר ברור ופשוט, עומדנה דמוכח, שהאישה הזאת לא נתנה את המתנה הזאת, אלא בגלל שהיא רצתה להבריח משהו מהבעל השני, זה הרי מה שנקרא, הדברים בעיניים רואים אותם. אז רב נחמן אמר, זה נקרא עומדנה דמוכח. פה, על הסוגיה הזאת, נחלקו רשתי ותוספות, האם האישה הייתה צריכה להגיד לעדי מראש, אני נותנת לבת שלי את המתנה, אבל שתדעו שזה רק בגלל שאני רוצה להבריח את המתנה. אז רשי אומר, כן, בטח היא צריכה להגיד את זה לעדים קודם, מה שנקרא למסור מודעה. ואילו תוספות אומר, לא, זה מספיק. שזה ברור, ביידיש אומרים את זה וו צחין דה אויגן, זה נזרק בעיניים, זה ברור שזה ככה, מספיק, לא צריך שיהיה פה איזה משהו ספציפי. אבל יש פעמים שהגמרא בעצמה טוענת שצריך שיהיה משהו ברור שאתה אומר, למשל. הגמרא מספרת, זה לא עומדנה, אבל אם זה ברור, לא, זה עדיין עומד הדעת, זאת אומרת, אתה מקיש דבר מדבר, זה לא שמישהו אמר לך או התנאי איתך, התנאי זה דבר ברור. אני מקיש מדעתי ממה שאני רואה, זה כמו אחד ועוד אחד, אני מצליב, אני מפרש.
אלא מה? שזה עומד הדעת המוכח. מה זה עומד הדעת המוכח? אני אוסיף עוד מילה, בליבו ובלב כל אדם. זאת אומרת, כל מי שרואה את זה, מבין את זה. אדם, מה שנקרא, אומרים את זה בשפה המשפטית, שזה כאילו משהו ברור כזה, שזה ביטוי, כאילו, סבירות גבוהה, זה סבירות מוכחת. אז זה נקרא עומד הדעת המוכח. בליבו של העושה, וגם כן בלב כל אדם שרואה את מה שהוא עושה. אבל ישנם דברים שהם לא ככה. למשל, הגמרא מספרת על אדם שמכר את כל נכסיו משום שהוא רצה לעלות לארץ ישראל, ובסוף לא הצליח לעלות לארץ ישראל, והוא רצה להחזיר לעצמו את כל הנכסים. שם אומרת הגמרא, זה תלוי. אם הוא בא לאנשים, יש לי ריהוט, אני מוכר את כל הריהוט שלי בבית, הכל אני מוכר, שאני אומר, למה אתה מוכר? אני נוסע לארץ ישראל. הוא לא התנה את המחירה בנסיעה, אבל הוא סיפר. אז אומרת הגמרא, כדי שזה יהיה באמת אפשר להחזיר חזרה את הכל, את הספורט, הכל הוא יכול להחזיר, כי הוא אמר שהוא נוסע לארץ ישראל. אבל אם הוא לא היה אומר שהוא נוסע לארץ ישראל, אף על פי שאם אני אספר לך את הסיפור הזה, הוא מדינה דמוכח שבגלל זה הוא מחר, אבל פה היה צריך להיות, כי זה הייתי מחלק אותו בין הדוגמה הקודמת לדוגמה הזאת, בהבדל שבין עילה לעלול, סיבה ומסובב. סיבה ומסובב זה קשר נורא נורא ישיר. לא כל בן אדם שמוכר ספה, זה אומר שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל, אז אני לא הייתי אמור להבין את זה לבד. אבל כשבא בן אדם ופתאום נותן בחיים שלו את כל הנכסים שלו לבת שלו, אז איך אומרים כולם? זה מריח משהו. אולי אפילו אם לא ידעת את כל הסיבות, אבל הבנת מיד, איזה בן אדם בחיים הוא חי? למה שייתן את הכל? הכל? נותנים משהו, הכל? כנראה שיש פה איזשהו דבר שהוא מעלים ומסתיר. אז שם זה עומדנה דמוכח, כאן לא. אותו דבר גמרא מספרת על רב פאפה, שהיה אדם שמחר את השדה שלו כדי לקנות שברים. בסוף לא היה לו צורך בשברים, ורב פאפה, אומרת הגמרא, החזיר לו את השדה, אבל בלפנים משורת הדין. למה זה לפנים משורת הדין? כי אין שום קשר בין אדם שמוכר שדה לאדם שצריך לקנות שברים. זה לא היה תנאי, אז אין שום סיבה. דוגמה נוספת מופיעה בשולחן ערוך בחושן משפט בסימן ר' נון ו' בסעיף הראשון. אדם ששמע, סיפרו לו, לא עלינו, שהבן שלו מת, זה היה בן יחיד, אז הוא הלך וכתב את כל נכסיו בצוואה לאדם אחר. אחר כך נודע שהבן שלו חי. אז אומרת הגמרא, שזה גמרא ונפתק בשולחן ערוך, שזה פשוט שהמתנה לא מתנה, המתנה לאחר, הצוואה לאחר. למה? מכיוון שהוא חשב שהבן שלו מת. אבל ברגע שנודע שהבן שלו לא מת, אז זה פשיטה שהוא לא היה נותן את כל הדברים. זה דוגמה דומה לסיפור לאותה אישה שנתנה את הנכסים שלה לבת שלה, שמריח פה שיש פה איזשהו סיבה. אז גם אתה לא יודע את כל הנתונים, אבל מריח שזה לא שלם. לעומת זאת, היה בן אדם שסגר חוזה דירה, זה גם כן בשולחן ערוך. בסימן שני ובית, אדם שסגר, הזכיר דירה למישהו, נגיד לשנתיים. בתוך השנתיים האלה נפל הבית שלו, של בעל הבית, של המזכיר. אין לו איפה לגור, הוא נזרק לרחוב. אז לכאורה, עומדנא דמוכח, שבן אדם לא היה מזכיר את הדירה, אם הוא יודע שלא אין בית. ואף על פי כן נפסק בשולחן ערוך שהשכירות היא שכירות עד סוף הזמן. וכשבאו המפרשים ואמרו, מה ההבדל? למה זה לא עומדנא דמוכח? הם אמרו, פשוט מאוד. כאן הבן אדם נתן את כל המתנות שלו לבן שלו, אבל באותו זמן רחמנה ליצלן, הבן שלו כבר לא היה בן החיים, רק שהוא לא ידע את זה. אילו הוא היה יודע שעכשיו הבן שלו לא חי, לא היה נותן את המתנה. אבל כשאתה מדבר איתי על בן אדם שהזכיר את הבית שלו לאחרים, באותו זמן של הסחירות, הבית שלו היה קיים? היה קיים, כיוון שהבית שלו היה קיים, אז אנחנו כבר לא אומרים שזה נחשב עומדנא דמוכח, שהוא היה לא מזכיר את הבית שלו, בסיטואציה כזאת. וכאן אני מגיע לדברי הראש, שאולי יגרום לכם קצת הרמה של גבה, אבל זה נפסק גם בשולחן ערוך באבן העזר בסימן נון, שהוא מדבר על אדם שעשה שידוך עם בת, ואחרי שהוא עשה את השידוך נודע לו שהאחות של הכלה השתמדה, ואבא שלו וגם הוא רצו לחזור מהשידור. כמו שאתם יודעים, באשכנז לחזור מהשידור זה היה תלוי בכנסות ובכספים וכולו וכולו, והראש הצדיק אותם.
הוא אמר שזה עומדנה דמוכח, שאם בן אדם היה יודע שהאחות של אשתו משומדת, הוא לא היה רוצה להיכנס למשפחה כזאת. הוא יכול לחזור, לא צריך לשלם את הכנסות ושום דבר, זה עומדנה דמוכח, זה מקח טעות מלכתחילה. גם אם כמו שאומרים, זה היה בהעלמה, הוא לוקח את הדוגמה הזאת כדבר כמו שנקרא קו אדום. עכשיו, כשאנחנו מדברים על עומדנה דמוכח, אנחנו צריכים לבדוק תמיד, ככה אומר שאלות ותשובות מנחת שי, הוא אומר, תמיד צריך לבדוק. האם הצד השני גם היה, אתה אומר שלא היה שווה לך לעשות את העסק, או את השידוך הזה למשל. יש אחות השתמדה, אני לא הייתי עושה את השידוך הזה. אוקיי. והם היו עושים איתך את השידוך בסיטואציה כזאת שהם היו יודעים שאם אתה תדע, אז יבטלו את השידוך? הוא אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר צריך למדוד את זה. יש אנשים שהם יודעים שהם בעצב שלהם קשה, מאיזה סיבה שלא תהיה, למשל אדם שיש לו איזשהו חלילה מחלה מסוימת או איזשהו דבר שהוא יודע שקשה לו בשידוכים. אז הוא בא ואומר אני מנסה, ואם יגידו לי לא, יגידו לי לא, אבל אני ניסיתי כי אני יודע שמלכתחילה נקודת המוצר שלי היא נמוכה. אז הוא לוקח סיכונים יותר גבוהים מכיוון שנקודת המוצר שלו נמוכה. אדם שאין לו בעיות, אז הוא לא לוקח סיכונים כאלה. אז אומר לך שאלות ותשובות מנחת שי, שלמשל בסיפור הזה של השידוך, סביר להניח שהבן אדם, הבחור שעשה את השידוך ולא ידע, העוגמת נפש שלו מביטול השידוך, שכמו שאומרים, הוא אומר, אני לא הייתי נכנס לזה מההתחלה, גדולה יותר מאשר של משפחה, שיש שם משומדת, שהם אומרים, אנחנו לא היינו נכנסים לדבר כזה, אם אנחנו היינו יודעים שאתה תבטל לנו. אתם לא הייתם נכנסים, אבל הנקודת מוצא שלכם היא נמוכה, אז לא היה לכם ברירה, אז אתם מנסים. אז אתם תמשיכו לנסות, זכותכם לנסות. אבל אני, הנקודת, איך אומרים, הקושי שלי היא גדולה משלכם. אז אומר, אז על המקרה כזה אי אפשר לבטל. דוגמה עוד יותר, כן, דוגמה עוד יותר מעניינת לנוגע לערב. האדם שנתן ערבות למישהו אחר, ואחר כך הוא קם בבוקר, הערב, ואומר, אני רוצה לחזור בי משום שאני נתתי ערבות ללווה, שחשבתי שהלווה הזה הוא באמת זקוק לכסף, הוא באמת במצב קשה. אם אני הייתי יודע שזה לא כזה נכון, לא הייתי עושה את זה. אומר הרמו בתשובה למד ג' בשוט שלו, סיפורי סבתא, אין דבר כזה. כל אחד יקום אחרי שהוא עשה ערבות, אחרי שהוא התחייב למלווה, ויספר, אני חשבתי שהלווה ברצינות, זה לא תופס. בא שאלות ותשובות שם אריה, ואומר, זה תפיסת עולם מעניינת, זה לא שייך לימים שלנו בכלל, אבל אתם יכולים לקבל אינדיקציה. אומר, פעם, כשבן אדם היה ערב, אז הוא לקח בחשבון שמתי אני אממש את הנגיד ואני אצטרך לשלם, אז זה תוך זמן מסוים. מה קורה כשאתה עשית ערב, ואחרי 12 שנה מגיע אליך המלווה, הוא אומר, הלווה לא שילם לי, אז בבקשה, אתה תשלם. הוא לא שילם לי, תשלם אתה. אומר לך השם אריה, זה לא פייר, זה לא צודק. ולמה זה לא צודק? הוא אומר, כי זה לא הגיוני שאני אחזיק כל הזמן חשבון במשך 12 שנה וישמור, הרי האדם רוצה לעשות עסקים, והוא יודע שפתאום הוא יכול ליפול כי הוא צריך לשלם ערבות על מישהו. אבל ששמתי כסף, אבל כל כך הרבה זמן אני צריך להחזיק ראש. אני לא בטוח שזה יתפוס היום, הרעיון הזה, אבל ברעיון אנחנו יכולים להבין מה היה נהוג בימים ההם, כמה אתה יכול לאחוז את הערב בידיים שלך, כדי לבוא ולהגיד שההתחייבות שלו היא אמיתית או לא אמיתית. בואו ניקח דוגמה נוספת לעניין של, לקראת סיום, דוגמה נוספת לעניין של עומדנה. אנחנו עושים מכירת חמץ. החתם סופר מביא את קושיית המחצית השקל, שטען שכל המכירת חמץ שלנו זה חתיכת, מה שנקרא, הערמה. ולמה? נו באמת, הגוי באמת מתכוון לקנות את כל החמץ. אז גם הוא ימכור את עצמו לעבד כנעני כל החיים, לא יהיה לו כסף לקנות את החמץ שלנו. אין סיכוי. אז כאילו זה הכל מה שנקרא אור ופרח. הכל אור ופרח. אז על מה אנחנו מסתמכים? עונה לו החתם סופר שתי נקודות. נקודה אחת הוא אומר, קודם כל עשינו קניינים מלאים עם הגוי. וזה מה זה משנה מה הוא חושב? אם עשינו קניינים, אז
זה נקרא סגור, סגור, ודברים, אי, הוא לא חושב על זה ברצינות בלב, דברים שבלב אינם דברים, אז אנחנו לא מתייחסים למה שהגוי חושב. נקודה שנייה, הוא כותב אותה בשוט שלו, שהיא עוד יותר מעניינת, הוא אומר, מה אתם בעצם טוענים על המחירת חמץ? שאומדנה דמוכח שהגוי לא מתכוון באמת לקנות. ואני אגיד לכם, כך אומר החתם סופר, אני אגיד לכם שאנחנו לא יכולים לעשות אומדנות מוכחות, אלא מה שכתוב בתלמוד. כולם רואים את התשובה הזאת של החתם סופר ואומרים, אתה יודע כמה אומדנות מוכחות אנחנו רואים? אנחנו רואים בחוות יאיר אומדנות, הרבה עשו אחרי זמן התלמוד. ליבי אומר לי שהחתם סופר לא התכוון שאנחנו לא יכולים ליצור אומדנה דמוכח אחרת, אלא החתם סופר התכוון להגיד שאנחנו לא יכולים לעשות אומדנה דמוכח שלא דומה מאוד לדברים שכתובים בשס. זה צריך להיות על אותו משקל של האומדנות המוכחות שמופיעות בשס. אבל מתוך הדברים האלה שכתוב, דרך אגב, וגם הרבי, אנחנו רואים שהוא עשה אומדנה דמוכח, למשל בשנה שביעית, בנוגע ליתר מחירה, אז בשנים הראשונות, באגרות הקודש הראשונות, אתה רואה שהוא נתן מקום ליתר מחירה, לא כדבר שהוא לכתחילה, אבל זה דבר שאפשר להציע אותו לאנשים שהם לא יעשו השבתה מוחלטת של הקרקע. אבל אחרי מלחמת ששת הימים, שלח לו הרב שלמה גורן את הספר שלו על המועדים, ושם היה פרק אחד על יתר מחירה. ואז הרבי כותב לו שהמצב הביטחוני של ארץ הקודש וענייני הביטחון, פיקוח נפש, עושים את עניין מכירת הקרקע לאינו יהודי בפרט, לעוד גרוע יותר מההרמה. זאת אומרת, במשך שנים הוא הסתכל על היתר מכירה כדבר שהוא לגיטימי לאותם הדעות שסומכות עליו, ואחר כך הוא שינה את דעתו אחרי מלחמת ששת הימים, ואמר, המצב הביטחוני אומר שאתה לא באמת מתכוון למכור לגוי את הקרקע, משום שאתה נמצא במצב ביטחוני שאם תמכור לו את הקרקע, הוא ישים שם טילים, אני לא יודע לאן זה יגיע, אבל אנחנו לא נמצאים במצב שונה היום בהיבט הזה. אז לכן הוא טען שזה יותר גרוע מהרמה, זאת אומרת אומדנה דמוכח שהמחר לא מחר. אז אתה רואה שהוא בעצמו עשה אומדנה דמוכח בהיבטים מסוימים, ובאמת כל הספרות של השו"ת מלאה באומדנות מוכחים כאלה. לכן מוכרח לומר שמה שהתכוון החתם סופר שלא עושים אומדנה דמוכח, זה רק כאשר זה כתוב במפורש בתלמוד. רק כאשר זה שונה במהות מהמשקל של האומדנה דמוכח של התלמוד. אבל אין הפשעת שצריך להיות דומה עם כל הפרטים, רק מה שכתוב שם. אז מה יצא לנו מסקנת הדברים בהקשר שלנו? אדם חתם על שטר. אדם חתם על שטר, אז קודם כל אמרנו, אם הוא חתם, הוא התחייב הכל. אם מישהו אחר ראה שהוא חתם והעדים חתמו, אז דברים צדדיים לא נכללים, וזה פשוט. אדם שחתם על עצמו מקבל גם מה שהוא לא ידע. ייתכן שאם מדובר בחוזים מסודרים, חוזים מסודרים כמו של החברות הגדולות, ישבו עליהם עורכי דין, איך אומרים, הרבה יותר משבעה נקיים, וגם כן היו צריכים לקבל אישורים מבית המשפט לחוזים מהסוג הזה, ייתכן שחוזים מסודרים שהיה קשה להאמין שהכניסו בהם איזה שהם תנאים דרכוניים לא הגיוניים, והם עוברים גם כן ביקורת, אז סביר להניח, יש מקום להניח שאם כן הכניסו משהו יוצא דופן, אז הבן אדם יכול לבוא ולהגיד, אני לא האמנתי שדבר כזה קרה. אותו דבר. שנייה, תן לי רק לסיים, אני אשמע בשמחה. אותו דבר, אם היה מצב של הסכם בעל פה ומיד אחרי זה הוכח שחתמו והוא לא ראה, יש מקום לבוא ולהגיד שהבן אדם בוודאי לא התכוונתי. כל דבר שהאדם, כמו שאומרים, זה צועק מתוך השטר, אומדנה המוכחת ביותר, שהאדם לא באמת התכוון לעניין, שלא הבין את המעשה שהוא עשה וכיוצא בזה, אז אם זה בליבו ובלב כל אדם, יהיה מקום לדון כל מקרה לגופו, שהשטר הזה שהוא כתב זה מתבטל. אז לכן אני חושב שיש לנו פה איזשהו כיוון באיזה מקרים אנחנו אומרים השטר הוא מוחלט. הייתי אומר שלבטל שטר זה קשה וקשה מאוד, זאת אומרת זה כמעט בלתי אפשרי, כי הסיפור הזה של הבעל פה ואחר כך קשה מאוד להוכיח את זה. בשטרות שהם מאוד סמכותיים, כמו שאנחנו דיברתי עכשיו, אין שם סעיפים כאלה שהם לא הגיוניים לחלוטין, וכי הם עוברים את הביקורת.
אז קשה שיהיה מצב שהוא מתבטל. זה יכול להיות מישהו שרימה מישהו בצורה מאוד מאוד מעורפלת, והוא חתם על דבר שלא שייך שבן אדם יחתום. זה נתון למה שנקרא לשיקול דעת הדיין באותו מקרה, אבל זה נדיר מאוד שדבר כזה יקרה. ולכן מסקנת הדברים זה שתקראו טוב טוב על מה שאתם חותמים, ועד שהדברים לא ברורים לכם ב-100% אל תחתמו, ואם יש צורך עוד יום ועוד יום, אז עוד יום תיקח. וכמו שאומרת המשנה, עשה לך רב והסתלק מן הספק, משום שהספק זה אחד הדברים היום במדע של המוח. יש חומר שנקרא סרוטונין שנמצא בתוך המוח, והמוח זה נותן איזשהו איזון פנימי לנפש, והמומחים טוענים שהספקות, הספקות שיש לאדם אוכלות את הסרוטונין של האדם. אחרי שזה נאכל מתחיל האדם למחשבות שנקראות מחשבות כפייתיות, מחשבות שהוא לא בטוח, הדלת כן סגורה, לא סגורה, או לא בטוח, עוד הפעם, כן עשיתי, לא עשיתי, ומכיוון שאין לו משהו שמייצב לו, משהו שהוא ודאי במוח, כי נאכל אותו חומר, אז הוא זקוק, כמו שאומרים, להוספת החומר הזה באמצעות תרופה, והתרופה לא עוזרת גם כן, משום שהוא נכנס לספקות בלופ כזה, שזה גומר מהר את המלאי, ואז הוא צריך עוד, ואז המומחים טוענים שעד שלא תעשה לו גם שיחות שיאזנו אותו, שהוא יפסיק לטרוף את הסרוטונים, אז הוא לא יתייצב. ואני אומר לכם שהמחקרים הוכיחו עוד יותר, שאותם החברות, אותם החוגים, שיש סמכות, סמכות הורית, סמכות רבנית, אז הרב בא ואומר לאדם, נגיד המסופק באיזשהו עניין, זה בסדר. עצם זה שהוא אומר לו, הוא מרגיע אותו, זה חצי תרופה, מכמו שהוא מפסיק לאכול, כמו שאומרים, את הסרוטונים מהספק. כמו שאומרים, עד שיצא ספק מליבו, או עד שיצא ליבו מספק. אז יש אנשים שנמצאים במצב שהלב יוצא מהספק, רחמנא ליצלן. אבל כאשר בן אדם עשה לך רב, אז הוא מגיע לאיזשהו איזון, והאיזון הזה, ואני חושב רק מילה אחת לסיום, שאנחנו בינינו ובין המקום גם צריכים את זה. כתוב, ונוח מצא חן בעיני השם. אז בקבלה, בביורי הזוהר לצמח צדק, אומר, נוח זה אותיות חן. מה הפירוש? שנוח, כל דבר שהקדוש ברוך הוא עשה בעולם, מצא חן בעיניו. זאת אומרת, הוא הסתדר עם האלוקים. יש אנשים שמהלכים בעולם וכל העולם זה חתיכת ספק בעיניהם. למה עשה אהבה יהיה ככה? למה עשה אלוקים ככה? למה זה ככה? והם מסתכלים, ועם העיניים שלהם, אתם מכירים את הסיפור על רבי שמעון בר יוחאי, שהוא יצא מהמערה והוא שורף בעיניים כל דבר שלא מסתדר לו. אז יש אנשים שלשרוף באמת הם לא מסוגלים, אבל בתיאוריה העיניים שלהם שורפות בני אדם, דומם, צומח, חי, שום דבר לא מסתדר להם. העולם לא מוצא חן בעיניהם, לא מסתדר להם העולם. ויש להם כל הזמן ספק אם זה בסדר או לא בסדר. האלוקים הזה הוא שפוי או לא שפוי? הוא בסדר או לא בסדר? הוא עושה את זה בחוש הומור או שהוא מתכוון ברצינות? וככל שהבן אדם נמצא בסרט הזה יותר ויותר, אז לכן לפעמים צריך לעשות שטר. ושטר, אומר הקדוש ברוך הוא, זה התורה, שטריק אדם. התורה זה, אנחנו חתומים עליה, ובנינו ערבים בעדינו, וזה הדבר שנותן לאדם איזשהו ביטחון. זה כתוב בתורה? יש משהו בטוח שצריך לעשות? אני מבין, לא מבין, כן מבין. זה רצון השם? אז לכן, חתמנו בלי לראות. חתמנו בלי לראות, אבל אנחנו שמחנו, כמו שאומרים. אנחנו שמחנו, איך אומרים, זה, שמחנו עליו, אבל אתה מקבל את זה חזרה אחר כך. זאת אומרת, כשיש לך את הביטחון האלוקי, אז נותן לך סייעת הדשמי העצומה יותר. בחסידות כתוב שהקליפה של בגדים זה קליפה יותר קשה, אולי אפילו מכל הקליפות. בגדים, אדם שאוהב להתלבש יפה, בגדים יפים, זה הקליפה הכי קשה, זה מקיף, קליפה של מקיף. ולכן בקדושה, הבגד יש לו גם כן חשיבות גדולה. בצד של הקדושה זה מקיף עליון נורא נורא גבוה. בבית המקדש היה לכהנים בגדים מיוחדים, היה לכהן גדול, היה לכהן אדיוט, והיה גם שינוי בתוך העבודות.
איזה בגדים אתה לובש. איזה עבודות בבית המקדש היו צריכים להיות בבגדים פחותים, פחות? בחומש, בספר ויקרא, גבי הוצאת הדשן ממזבח החיצון, יש הוצאת הדשן אל מחוץ למחנה, הוא פשט את בגדיו ולבש בגדים אחרים. בפשטות, איזה בגדים אחרים? בגדי חול. בגדי חול, לא בגדי כהונה. בגדי עצמו, הוא מוציא אותם למקום טהור. אומר רש"י, שם על המקום, שהבגדים, שהחלפת הבגדים זה לא הייתה חובה, זו היה רשות, אלא אין דרך ארץ ללכת עם בגדים יפים. למה? משום שבגדים שמזג בהם כוס לרבו לא יבשל בהם קדירה לרבו. זה הפוך, כן. אני... אז יש פה דאר של ראשון אחד, שזה אם תרצה. אבל אם הוא היה רוצה ללכת עם בגדי כהונה, יכול. הרמב"ן שם על התורה לא מסכים עם רש"י. בוא, מה פתאום? זה חובה. צריך להוציא את הבגדים בבגדי חול. זה לא אם תרצה כן, אם תרצה לא. עד כאן זה בנוגע להוצאת הדשן אל מחוץ למחנה. אבל היה עוד מצווה אחת שהיא נקראת תרומת הדשן. מה ההבדל בין הוצאת הדשן לתרומת הדשן? הוצאת הדשן זה כשתפח התפוח, מנקים אותו, מוציאים. תרומת הדשן זה אתה לוקח כמות מסוימת, ואותה מחתה כל יום, ואותה אתה לוקח ואתה תורם אותה בתוך בית המקדש במקום מסוים. זה הייתה תרומת הדשן, זה היה מצווה. אומר רש"י, שכשאתה מדבר איתי על תרומת הדשן, זה לא היה מלכלך את הבגדים. זה לא משהו. ולדבריו של רש"י לא היו צריכים להחליף בגדים בעבודה הזאת, לא? למה? אומר רש"י, ביש למה גבי הוצאת הדשן אמרינן הכי, מפני שהבגדים מתבזים ומתלכלכים בהם. אבל תרומת הדשן שאינו אלא מלוא המחתה ליום, כדי אמרינן במסכת תמיד, ואין שם לכלוך בגדים, לא צריך. אז יש הוצאת הדשן ויש תרומת הדשן לפי רש"י. אבל הרמב״ם לא למד ככה. הרמב״ם בהלכות מילים ומוספים, פרק ב' הלכה י', הוא מדבר על תרומת הדשן, לא הוצאת הדשן, והוא כותב ככה. הרמת הדשן מעל המזבח בכל יום מצוות עשה, ובגדי כהונה שתורם בהם הדשן יהיו פחותים מן הבגדים שמשמש בהם בשאר העבודות, שנאמר הוא פשט את בגדיו, ולבש בגדים אחרים והרים את הדשן. אינו אומר אחרים שיהיו בגדי חול, אלא שיהיו פחותים מן הראשונים, לפי שאינו דרך ארץ שמזוג כוס לרבו, בבגדים שבישל בהם כדי רע לרבו. הוא לא מדבר על הוצאה. הוצאה הייתה בבגדי חול. הוא מדבר על בגדי כהונה. שאתה לובש בגדי כהונה פחותים, כי הרי זה מצווה. זה מצווה שאתה עושה אותה בעזרה. ישנים. ישנים, ישנים, ישנים. על הרמב״ם הזה יש שתי קושיות לכאורה. הרמב״ם מביא שצריכים להחליף לבגדי כהונה אחרים, והוא לומד את זה מהפסוק. מאיזה פסוק הוא מביא? כתוב והרים את הדשן. הפסוק הזה על מה נאמר? על הוצאת הדשן או על תרומת הדשן? אל מחוץ למחנה. אז מה הרמב״ם מביא את זה כראיה? אז כאילו, איך אומרים, הוא הדביק פסוק שבכלל לא שייך להלכה הזאת. השאלה הזאת שואל אותה הכסף משנה על המקום. והכסף משנה מביא ריטבו. שהריטבו לומד מה הפסוק אומר ומכנסי בד יהיו ילבש על בשרו. מה זה מכנסי בד ילבש על בשרו? מה אתה רוצה להגיד בזה? הרי כבר ברור שהוא צריך ללבוש עליו. אומר הריטבו, מהמילה ילבש על בשרו אנחנו לומדים שתרומת הדשן צריכה בגדי כהונה, בשונה מהוצאת הדשן שצריכה בגדי חול. ילבש על בשרו בגדי כהונה, זה יש דין של בגד, של קדושה בבגד בעניין הזה.
אז איך אנחנו, מאיפה היו עושים? וזה שואל הרית, והוא אומר, מהשחקים, אמרתי לך, מהבגדים הישנים של בגדי הכהונה, מזה אנחנו היינו יכולים לעשות את זה. אז טוען הריטבו שפסוק הזה שמדבר על הוצאת הדשן, יש בו מילים מיותרות שמדברות על תרומת הדשן, ומזה למד הרמב״ם, ולכן הרמב״ם מביא את הפסוק הזה, אף על פי שכללות הפסוק מדבר על ההוצאה, אבל מהמילים המיותרות לומדים על תרומת הדשן, כי ההוצאה זה הרי שייך רק לבגדי חול, ואילו התרומה על בגדי כהונה פחותים. אבל עדיין קשה בגוף העניין. אם אנחנו נקבל את מה שאמר רש"י, שכל הסיבה שצריך בגדים אחרים זה בגלל בגדים שאתה, בגלל לכלוך, רש"י אמר במפורש, מפני שהבגדים מתבזים ומתלכלכים בהם. אם זו הסיבה, אז בתרומת הדשן הם לא מתלכלכים ולא מתבזים. אז למה אומר הרמב״ם שצריך לשנות לבגדים אחרים, פחותים מאלה? יש מקום לומר שהרמב״ם מחדש שכשאתה עושה עבודה פחותה, אפילו אם היא לא מלכלכת, לא ראוי שתלבש בגדים מהודרים, מכובדים. זה לא הלכלוך פה הבעיה. לכן הרמב״ם הביא רק את המשל, רש"י הביא גם את העניין של הלכלוך, וגם את המשל, בגדים שבישל בהם קדרה, בישל בהם קדרה לרבו, לא ייתן כוס לרבו. הרמב״ם הביא רק את המשל, הוא לא הביא את העניין של לכלוך. למה הוא הביא את המשל? משום שזה הכל עניין של חשיבות. זה לא מכובד לעשות פעולה חשובה בבגד נמוך, זה לא מכובד לעשות פעולה נמוכה בבגד חשוב. זה בכלל לא קשור ללכלוך, זה יהיה חידוש. ועכשיו לפי זה אנחנו נבין עוד יותר מה שטוען הרמב"ן במלחמות, בחידושים שלו ליומא בפרק ב'. הרמב"ן, ובזה הוא יחיד, שאומר את זה במפורש, הוא יחיד, הוא טוען שגם התרומה שהיו מטיבים את המנורה, מדשנים את המנורה, שזה היה עבודה שאיך אומרים, אם אתה מדבר על לכלוך, אז פה היה לך מחתה שאתה צריך להוציא בתרומת הדשן, אבל במנורה זה עוד היה פחות מזה. והוא אומר צריך להחליף לבגדי כהונה פחותים. והוא לומד את זה, ועל החידוש הזה שלו הוא מחדש חידוש נוסף, הוא אומר ביום הכיפורים כשהיו צריכים להטיב, אז היו צריכים להחליף מבגדים יקרים לבגדים פשוטים, והעבודות של של יום הכיפורים עושה הכהן הגדול, אז הוא אומר שהעבודה של הטבת הנרות ביום הכיפורים היה עושה כהן אדיוט. מדוע? משום שאם הכהן הגדול היה צריך לעשות את זה, הוא היה צריך להחליף את הבגדים שלו לבגדים פחותים, ולא מצאנו, יש רשימה של כמה פעמים הוא מחליף, לא מצאנו שהוא מחליף עוד הפעם, אז צריך להגיד שאת זה עושה הכהן אדיוט. אז קודם כל אנחנו, הרמב"ן לשיטתו, שמדובר פה על חובה ולא על רשות, כשאתה עושה עבודה זה חובה, ובכלל כל עבודה שאתה עושה זה צריך להיות בגדי כהונה, והוא מחדש שזה צריך להיות גם בהטבת הנרות, וזה יכול להתאים רק לשיטת הרמב״ם, שגם אם זה לא מלכלך, אבל זה לא מכובד שאתה עושה עבודה שחורה, מה שנקרא עם פיח, עם אפר, שאתה תעשה אותה עם בגדים מאוד מכובדים, זה לא מכובד, אז צריך להגיד שאתה מפחית, אתה מוריד את זה. וכשאתה מדבר על יום הכיפורים, החידוש הנוסף שלו זה שכהן אדיוט עושה את העבודה הזאת, שזה איך אומרים פלא לפנים מפלא. חלק מהאחרונים קצת הקשו על שיטתו של הרמב״ן, אומרים רגע, אם תרומת הדשן, זו שיטה של רמב״ם, אם תרומת הדשן צריכה להיות, אז איפה הבגדים, אז אתה בא לעשות פייס, עושים פייס והולכים לעשות תרומת הדשן כל בוקר, אז הבן אדם שזכה בפייס, אז הוא הולך קודם כל להחליף בגדים, ככה הם שואלים, הוא הולך לעשות, להחליף בגדים? אז אני אומר כן, מי אמר שלא? מי הוא צריך שירותים באמצע, אז מה? הוא הולך להחליף בגדים, מה הקושייה הגדולה? כן, יחליף בגדים. ורק אחר כך הוא הולך לעשות, בחזרה יחליף עוד פעם, נכון? עוד פעם יחליף, איזה סתירה יש לנו בעניין הזה. דבר שני הם שואלים, וזה אני לא הצלחתי להבין בכלל, היה אחד מהגדולים, קראו לו המקדש דוד, רב דוד רפפורט, הוא עסק הרבה בענייני קודשים, הוא אומר, איך הוא בכלל יכל להיכנס לעזרה, הוא צריך עם בגדי כהונה?
נו, נכון, בגדי כהונה, פחותים. הרמב״ם כותב ככה, הרמב״ן כותב ככה, זה די פשוט, זה קושייה, הייתה קשה לי. על כל פנים, מה אנחנו לומדים? כל פעם שאנחנו צריכים לעשות איזשהו ניקיון של הנפש הבהמית, אז זה העבודה. ובחסידות כתוב שיש שיר ויש זמרה. מה ההבדל בין שיר לזמר? אז בחסידות כתוב ששיר הוא מדבר לנפש האלוקית. זמר מדבר לנפש הבהמית, משום שאתה צריך לזמר עריצים. שיר זה עובד על הנפש האלוקית. הרבי הרייץ אומר את זה בספר המאמרים תפרי צדיק ת', זה הלשון שלו. העבודה הוא ביטול הנפש הבהמית נקראת זמרה. והעבודה הוא ביטול הנפש האלוקית נקראת שיר. זה הצנועה, כן? אז כשאתה רוצה, אז נפש הבהמית זה עבודה מלוכלכת. וכשאתה עושה עבודה מלוכלכת, אתה צריך להחליף בגדים, אתה צריך להחליף לבושים, אתה צריך לשנות כדי שזה יתפוס, כדי שזה יתפוס כמו שצריך. וכשאנחנו בדור שלנו מדברים על החלפה של לבושים, כשאנחנו מדברים על לזמר את הנפש הבהמית, אז אני חושב שזה בא הרבה פעמים בביטוי שהאדם יודע לחסום את עצמו, לעצור בזמן. ההתאפקות, לעצור. כתוב, אני אסביר? כתוב בתנא דבי אליהו שהיה חסיד אחד. מעשה באדם שמת בחצי ימיו. לא חסיד, אדם. והאדם הזה, אשתו לקחה את התפילין שלו וסובבה בבתי המדרש ושאלה מפני מה הוא מת, הוא עשה את המצוות, הוא קיים את המצוות. למען ירבו ימיכם כתוב פה בתפילין. אז החכמים לא נבהלו מהשאלה, הם התחילו לשאול אותה, איך אתם שומרים טהרת המשפחה? וכל השאלות היה כמו שצריך, ענה כמו שצריך. עד ששאלו בנוגע לימי זין נקיים. האם בזין נקיים היה הפרדה בין המיטות או לא? אז היא אומרת, לא. אבל הוא לא נגע בי. אבל לא היה הפרדה בין המיטות. אז אמר לה אליהו הנביא, שהיא שאלה אותו, ברוך המקום שהרגו. אז המפרשים שואלים, מה הסיפור הזה? כאילו, מה היה פה? אז הם אומרים ככה, הבן אדם הזה היה באמת בן אדם, מה שנקרא, איש על רמה, הוא לא היה איש פשוט. והוא באמת שמר את כל המצוות, והוא גם היה איש, כשהוא הגיע לנושא הזה, שחזל אמרו, הרחקות והפרדות יותר מדי, אז הוא אומר, זה הכל בשביל האנשים הנבערים, בשביל האנשים הפשוטים, אבל אני איש... הוא מתאים לי, והוא באמת עמד בזה, כמו פלטי בן לייש, כן? אדם שלא, הוא יודע לשמור על עצמו. אז זה ברוך המקום שהרגו, משום שאם בן אדם לא יודע לעשות לעצמו חסימות, וחסימות כאלה שהוא לא מאמין אפילו, סייגים, הוא סומך על עצמו, אומר אם אתה מתחיל בכיוון הזה, אז אתה יודע איך אתה מתחיל, אתה לא יודע איך זה נגמר, וזה כאילו, ככה הסביר אליהו הנביא, זה מה שהפריע לקדוש ברוך הוא. ולפעמים האדם יוצא ונכנס בענייני העולם הזה, הוא סוחר. איך קוראים לסוחר בלשון הכנען? כנען. סוחר, כנעני, כנעני וחגור נתנה לכנעני, זה סוחר. לפעמים כשבן אדם יוצא לעולם הזה והוא עוסק בענייני מסחר וכולו, אז הוא בא ואומר, תשמע, איזה חסימות אני יכול לעשות? אני, איך אומרים, אני בחוץ. אז יש מהאבא של הרבי שהוא אומר, כנען זה כינור נעים עם נבל. זה ראשי תיבות, כנען. אומר הרבי, זה שבא ללמד אותי שגם כאשר בן אדם עוסק בעניינים של מסחר, בעניינים של העולם הזה, והוא צריך לחסום, הוא צריך התאפקות, הוא צריך עצירה, הוא צריך לעשות לעצמו הגבלה, לזמר מה שאמרנו קודם, זה צריך להיות בשמחה. כינור נעים עם נבל, כנען, זה צריך להיות בתנועה שגם מתאפק וגם מבין שכך רצה הקדוש ברוך הוא, כך זה צריך להיות. לפעמים צריך להחליף בגדים כשאתה מתעסק בדברים עם זה, ואחר כך חזרה, אתה מחליף חזרה.